בוא נסתכל עכשיו מה באמת קורה ומה בפועל קורה. זאת אומרת, מה באמת קורה? עכשיו, ברמה האמיתית, יש אינסוף ישויות, ואם אתה תסתכל על זה בצורה אובייקטיבית לגמרי, אין בכלל יתרונות וחסרונות באף אחד. כאילו, גם אם את הכי יפה בעולם, מי החליט שזה יפה בכלל? כאילו, מי החליט שזה יפה? אולי זה מכוער. גם הצד הזה, וגם אם זה כאילו זה שזה יתרון, זה כזה חיסרון. לא, רגע, לא, אני בכוונה מציג את זה שונה. ברמה הכי אובייקטיבית, אין דבר כזה יתרונות וחסרונות, זה הכל צורות. מה זה משנה אם את בצורה כזאת או בצורה כזאת? כאילו, מה זה משנה אם את גבוהה או נמוכה? מה זה משנה בכלל? ברמה הפחות אובייקטיבית, בכל דבר יש יתרונות וחסרונות. זה שני דברים שונים. בהכי מוחלט, אין יתרונות וחסרונות. מה זה יתרונות וחסרונות? רק צורות, צבע שחור, צבע לבן, צבע כחול. ברמה יש או אין פיל, יש פיל, אין פיל, מה זה משנה כאילו? ברמה, נגיד שאומרים שיער יפה. מה זה שיער יפה? זה שהוא ארוך, זה הופך אותו ליפה? שיער ארוך, שיער קצר, שיער כזה, שיער כזה. מי יחיד שזה יפה? מי המציא את היפה הזה בכלל? עכשיו, ברמה יותר נמוכה, בכל דבר יש יתרונות וחסרונות. עכשיו, אם, עכשיו, גם פה יש דרגות, כי אם אתה עם השכל מאוד למעלה, אז בכל דבר יש יתרונות וחסרונות באופן שווה. שווה אותו כמות, אותו איכות, אותו עוצמה. אם אתה עורד עם השכל למטה, עכשיו יש דברים שיש בהם יותר יתרונות, יש דברים שיש בהם יותר חסרונות. עכשיו, לזלזל במישהו, זה בעצם להגיד, להזכיר לו את החסרונות, את החסרונות שלו. להחמיא למישהו, זה להגיד לו את היתרונות שלו. לא, קודם כל באופן כלי. עכשיו, כשאתה אומר למישהו את היתרונות, תלוי איזה יתרון אמרת לו. אם זה יתרון ייחודי, יתרון שנחשב למאוד גדול, אז החמאת לו מאוד. אם לא, החמאת לו קצת. עכשיו, דבר נוסף, אם כשאתה מחמיא למישהו, אתה מציג את המחמאה כאובייקטיבית, זה יותר גדול מאשר אם אתה מציג את המחמאה כסובייקטיבית. זאת אומרת, אם אתה נגיד אומר למישהו, איזה יפה את נראית היום, או איזה יפה התלבשת היום, או וואלה כמה יפה את נראית היום, דוגמה, החמאת לה, אבל עשית את הסובייקטיבי, למה? כי אמרת היום. או וואלה את נראית יפה כמו תמיד, זה אובייקטיבי. או את הכי יפה שראיתי הפעם, זה בכלל לא, או את מודל היופי, זה בכלל כאילו. עכשיו שים לב, מה האמת? שככל שאתה מפעיל יותר את המוח, ככה אתה תגיע למסקנה שהבחורה הכי יפה היא גם הכי מכוערת, הכי חכמה היא גם הכי טיפשה, הכי טיפשה היא גם הכי חכמה, הכי זה, הכי זה, כל אותו דבר. עכשיו, כשאתה אומר למישהו, כשאתה בא למישהו ואת אומר לו את היתרון שיש בו, עכשיו, השאלה האם אתה משדר לו שיש בו את היתרון הזה באופן מוחלט, או שיש לו את היתרון הזה באופן יחסי? לדוגמה, נגיד שיש מישהי שאתה מדובב אותה, ואת אומר לה, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר, את טובה איך שאת, כל מיני כאלה. עכשיו, השאלה, כשאתה מעביר את המסר הזה, איך אתה מעביר אותו? כי פה יש שתי שיטות להעביר את המסר. שיטה אחת להעביר אותו באופן מוחלט, וגם בכל שיטה יש יתרונות וחסרונות, אחרת כולם מעבירים את זה בשיטה יותר טובה. בשיטה אחת, להעביר את זה באופן מוחלט. שיטה שנייה, להעביר את זה באופן יחסי. מה זה אומר? נגיד שאתה אומר למישהו, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. כשאתה אומר לה את הכל יהיה בסדר, כאילו באיזה רמת ודאות הכל יהיה בסדר? האם את אומרת לה, כאילו כמו שיש פה קיר, יהיה בסדר? או אל תדאגי, תהיה אופטימית, יהיה בסדר, יש סיכוי שיהיה בסדר. כאילו יש סיכוי שיהיה בסדר, יכול להיות שיהיה בסדר, כנראה שיהיה בסדר או בטוח יהיה בסדר. עכשיו, אם הבאת לה את המחמאה, שזה בעצם אומר את היתרון באופן מוחלט, ממילא כאילו המחמאה נהייתה יותר חזקה. עכשיו, אם נגיד לדוגמה, את אומר למישהי, מי הם שיגידו לך מה לעשות, ואתה כאילו תומך בה, נגיד רגשית, גם פה, השאלה איך אתה מעביר את זה, כאילו אתה אומר לה, תראי, גם הם צודקים, אבל גם לך זכות לבד עתך, או מי הם בכלל, אין להם שום זכות דיבור, רק את צודקת. זה כאילו באופן מוחלט, זה כאילו מחמאה מוחלטת, מחמאה יחסית. עכשיו, לכאורה מה עדיף? מחמאה. מוחלטת. נכון, אז למה לא כולם מעבירים מחמאה מוחלטת תמיד? אז אתה יכול להגיד בגלל שהם לא שמו לב, יש עוד סימן נוספת, כי לפעמים מחמאה מוחלטת, קשה לך לקבל אותה כי לא נראית הגיונית. אם אתה נגיד אומר למישהי, את הכי יפה בעולם, היא תגיד, הוא עובד עליי. אם אתה תגיד, ואז היא כבר לא תאמין לזה, למרות שזה מה שהייתה רוצה שתגיד לה, אבל אם אתה אומר לה, איזה יפה את נראית היום, אם אתה נגיד, תגיד לה, איזה יפה הבגד נראה עלייך, מה יותר מחמיא? איזה יפה הבגד, לא. איזה יפה, לא. איזה יפה הבגד עלייך, או איזה יפה את עם הבגד הזה? מה יותר מחמיא? איזה יפה את עם הבגד הזה? הפוך. למה? הפוך. איזה יפה את, איזה יפה הבגד עלייך, את עושה את הבגד יפה. אוקיי. עד אתה. שים לב, זה שני דברים שונים. כן, נכון. עכשיו, הבגד הזה יפה בזכותך, או את יפה בזכות הבגד. עכשיו תראה, לפעמים המחמאה ברגע שהיא הופכת להיות מוחלטת, אז היא כבר לא אמינה. אם אתה תגיד לה, מה את מודאגת? 100% יהיה טוב. כאילו לא אמרת לה כלום, כי זה כבר שקר גדול מדי. זה חנופה, אבל גדולה מדי. יותר מדי
עכשיו, אם אתה אומר לזה באופן יחסי, אל תדאגי, תמיד יש סיכוי לפתרון, יש מצבים יותר גורים שאנשים יצאו מהם, שכאילו אתה נותן פתרון, אתה כאילו אומר את הטוב, אבל בצורה יחסית, לא בצורה טוטלית, בצורה יחסית, אז זה אנשים מקבלים את זה. זה כאילו, מה שאני בעצם בא להגיד, שברמה אופטימלית, בן אדם היה רוצה לשמוע את היתרון המוחלט. הוא רוצה לחשוב שהוא רק טוב, שהוא רק חכם, שהוא רק יפה, שהוא רק זה וזה. אלא מה שלפעמים אתה תגיד את היתרון המוחלט, זה נשמע לא אמין, אז אתה כאילו אומר, יתרון יחסי כדי שישמע יותר אמין. אתה מבין אותנו? כן. יפה. עכשיו, איפה פה אנחנו מגיעים עכשיו לשאלה שלך? עכשיו, יש מצבים שבהם אתה אומר למישהו משהו, וזה קשור למה שהוא אמר, אתה אומר למישהו משהו שמצד האמת הוא גם זה וגם זה, ומצד האמת יותר גדולה, לא רק שהוא גם זה וגם זה, הוא גם רק זה וגם רק זה. לא רק שהיא גם יפה גם חכמה, שהיא גם יפה וגם מכוערת, היא גם רק יפה וגם רק מכוערת. עכשיו, מהצד, בגלל שמצד האמת הגדולה ביותר, היא גם רק יפה וגם רק מכוערת, לכן, כשאתה אומר למישהי את רק יפה, מצד האמת זה נכון, כי היא רק יפה באמת. אלא מה? שזה לא כל האמת, כי היא גם רק מכוערת, או כי היא גם בכלל לא יפה. עכשיו, ופה עכשיו אתה שואל לכאורה, אתה אומר, רגע, הרי היא יודעת שהיא לא רק יפה, היא יודעת שזה לא באמת מה שאני מספר לה, זה לא כל האמת. אז למה נמשכת אחרי זה? הרי זה לא האמת. ופה מגיעה תשובה פנימית יותר שעובדת ככה, אם הבחורה באופן כללי, אם הבן אדם באופן כללי, הוא נמשך למהות. אם הוא נמשך למהות, בכלל לא אכפת לו מה תחמיא לו, אבל בוא נגיד את זה אחרת. אם הוא בן אדם שהוא רוצה ודאות מוחלטת, אז אפילו זה ידחה אותו הצורה דיבור שלך. זאת אומרת, הוא כאילו הרגיש שהוא לא רוצה אותך בקשר, כי הוא הרגיש שאתה מחניף לו, מה שהוא אמר רק קודם. עכשיו, כאילו אם בן אדם אומר, לא, אני רוצה לידי רק חברים שאומרים לי את כל האמת איך שהיא. שזה גם כאן מטופש, כאף אחד לא יכול לגזל את כל האמת איך שהיא, מי אמר שיש אמת בכלל איך שהיא. אבל אם נגיד אתה חושב בראש לך שאתה רוצה אמת מוחלטת, ממילא כשמישהו מחמיא לך, אם אתה מרגיש שזה לא מחמאה מדויקת, אתה כאילו לא רוצה לתקשר איתו. עכשיו, אבל רוב האנשים לא מחפשים את האמת המוחלטת, רוב האנשים מחפשים את האמת שהם יכולים להאמין לה. הוא בודק כזה דבר, מה אני רוצה לחשוב על עצמי? שאני איקס. איפה המקום שבו אני הכי מרגיש את זה? איתו. למה? כי הוא משקר אותי הכי טוב. Mm-hmm. אוקיי, קבל ציון לזה ששיקרת הכי טוב. עכשיו, אתה מבין את הכוונה? את הבן אדם רוצה לאהוב את עצמו. זה עובד ככה. הבן אדם רוצה להרגיש טוב. הוא חושב שהוא ירגיש טוב אם הוא יחשב שהוא חכם. או שהוא מוצלח. אלא מה? שהוא מסתכל ורואה שהוא לא מוצלח. מה האמת? שהוא גם מוצלח, גם לא מוצלח. אבל מה לעשות? שהוא רואה רק את זה שהוא לא מוצלח. אז הוא לא אוהב את עצמו. אז הוא אומר, אוקיי, מי יכול לשקר אותי לגרום לי לחשוב שאני מוצלח? ואז בא מישהו אומר, וואו, איזה תותח אתה, איזה מוצלח אתה. אז הוא אומר, וואלה, עזר לי לשקר את עצמי. זה סוג של משחק פנימי כזה, עכשיו. למה הוא עושה את זה? למה הוא משקר את עצמי? עכשיו, מה האמת? למה לא? למה כן, בפנים הוא יודע שזה לא אמת. יפה, ופה אתה נפלת במלכודת. כי בפנים, אתה יודע שזה גם לא משנה בכלל מה אומרים לך. זאת אומרת, מצד הבפנים, זה גם לא משנה מהם כללות חומרות אותך בכלל. אני אגיד לכם במשהו הפוך על הפוך, לכאורה. בן אדם שאתה מחניף לו, והוא מתפתה. זאת אומרת, תראה את הטיפש הזה, כאילו מה, הוא דפוק, כאילו מה, מה אני עובד עליו, כאילו מה, הוא לא שם לב. אבל עד כדי כך מסכן או אש. אבל מצד שני, אתה דווקא יכול לראות את זה כאידיאל. לא לראות את זה כחיסרון, לראות את זה כאידיאל. למה? כי בסופו של דבר, אני אתן לך דוגמה. למה נגיד אני מדבר איתך עכשיו? למה נגיד אני מדבר עכשיו איתכם פה ולא עם מישהו אחר? לכאורה, כי אתם עומדים בסטנדרט מסוים שהצבתי. הצבתי סטנדרט מסוים, יום, שעה, מקום, זמן. עכשיו, אם אני אסתכל מצד האמת האמיתית, הרי מה זה משנה שאתה עומד בסטנדרט הזה? הרי בסטנדרט הזה יש גם חסרונות בכלל. זאת אומרת, אולי אתה בכלל גורם נזק בזה שאתה עושה, בזה שאתה כאילו עומד בסטנדרט בבקשה שלי, ולכן יש אינטרס לא לדבר איתך. כאילו, מה שאני מנסה לומר, שאם היא מתפתה לעשות משהו מסוים כי הכנפת לה קצת, מה זה שונה מזה שאני עכשיו מדבר איתך כי באת לפה? מה זה שונה כאילו? מה זה שונה? כי מצד האמת המוחלטת, הרי קודם כל זה לא משנה בכלל מה אתה עושה, ואני יכול, וכל דבר אתה יכול להגיד שהוא עם משמעות, בלי משמעות. כאילו בסופו של דבר, עכשיו אם אתה מבין את זה, אז אתה מבין שבסופו של דבר הבחירות שלך הם שקרים.
כאילו, אין בחירה אמיתית, אין דבר כזה, הוא אוהב אותי, באמת הוא אוהב אותי בשקר. עכשיו, עוד פעם, אני אתן פה זווית מסוימת. כאילו, יש מישהי שאומרת, הוא אוהב אותי, באמת הוא אוהב אותי בשקר, אבל מה האמת? שאף אחד לא באמת אוהב אותך. כמו נגיד, נגיד נערת ליווי, נגיד, אומרים היא זולה, נגיד, כמו ברפאלי, אז גם כן. לא, לא משנה, לא. היא גם סוג של זמן. לא, סוג, לא משנה, לא משנה. אוקיי, כך? אה? יום וחצי דולר. אבל ידיים מוכרות את הגוף שלה, אז היא מוכרת ככה, היא מוכרת ככה. בסדר, והוא שהולך לעבוד בסבלות, הוא לא מוכר את הגוף שלו בשביל... לא, רגע, רגע, כן, כן. אבל מה שאני אומר, שלכאורה, נערת ליווי נגיד, היא כאילו בתחתית הסולם, לצורך העניין. אבל מצד האמת, כל מערכת הנישואים, מה זה נישואים? זה כאילו מישהו שמאמן אותה באופן קבוע, ונותן להרגיש טוב עכשיו, תגיד, לא, אבל הוא נותן לי כסף, הוא באמת אוהב אותי, במה הוא באמת אוהב אותך? מישהו פעם אהב מישהו במשהו? עכשיו יש אנשים שגידו למה אני אומר את זה, אבל זאת האמת, מה לעשות? זה ויכוחים שאני מנהל אתם, אני אפילו הפסקתי לדבר עם אנשים, כדי, כי אני עכשיו מוזר, כאילו בסביבה שלי, יש לי כמה קבוצות. יש קבוצות, למה אתה לא מתחתן, אתה תראה לך המשכיות, אתה צריך להמשיך את הדור שלך, איזה זכר יהיה לך. אתה יודע, לפעמים אני כאילו מתפתח, מה אתה מדבר איתי, איזה המשכיות, איזה דור, מה אתה רוצה ממני בכלל? ואז אני אומר לעצמי, שי, שוק, זה לא פה. תקשיב, אני אומר עוד פעם, אני אומר שמבית מסוים, כל מערכות היחסים בעולם הם סוג של שקר. כי אפילו שאתה אומר, אני אוהב לחיות, גם זה שקר. מי החליט שלי לחיות זה טוב בכלל? מה אתה אוהב לחיות ולא למות? כאילו, תעשה ככה, תהפוך אותו. מבית מסוים, הכל זה שקר. עכשיו, אם אתה יודע שמבית מסוים הכל זה שקר, אז אתה אומר, בוא נשחק משחק. מי עושה לי, מי מעמיד פנים שהוא זה, ובוא נשחק איתו משחק. כאילו, אני בא להגיד שזה לא בהכרח חיסרון. זאת אומרת, כי בסופו של דבר, אם נגיד יש מישהי, נגיד שאתה תדבר איתה יפה, ותשכב איתך מיד, נגיד אתה תחשוב שהיא זולה, נניח. אבל אם יש מישהי שתגיד לך לא רוצה, אז אתה תצא ותדבר איתה ושיחות נפש ואז היא תרצה, אז תגיד וואו, היא איכותית, נגיד. אבל מצד האמת, שתיהן לגיטימיות. כי כל אחד פה שיקר את עצמו בשקר אחר, כאילו... בסופו של דבר, מה זה משנה בכלל? נראה לי שיש פה משהו נוסף, שאנשים... רגע, רגע, אלא מה? אלא מה? שאם אתה מראש תמיד תזכור את מה שאמרתי עכשיו, גם מה זה אתה לא תוכל לנוע בזה? כי אז אתה תגיד, אוקיי, אז אם בסופו של דבר הכל שקרים, אז גם כן מה זה משנה בכלל. אז זה כבר סטנדרטי. אם תגיד, בסופו של דבר הכל שקר, מה זה שקר? האמת, אמיתות יחסיות שהן באמת מסוים בכלל, שאין להם שום משמעות פה. עכשיו, אם אתה תזכור את זה, אז גם כן אין שום משמעות למשחק. עכשיו, ולכן אתה כאילו משקר את עצמך, ואתה כאילו צריך לחשוב שני דברים הפוכים. בצד אחד אתה צריך לזכור שזה לא משנה מה אתה עושה. בסופו של דבר הכל שווה ערך. אבל מצד שני, תעמיד פנים כאילו זה משנה מה אתה עושה. עכשיו בתוך זה אתה מתמרן. אתה פעם אומר, אני רוצה להיות חבר של לוק, הוא מחניף לי. אז מה? כאילו, אז מה? מה פסול בזה? וכי יש קריטריון אחר? תגיד, לא, כן, אני רוצה מישהו שהוא יהיה באמת חבר שלי. אבל אם אתה תפתוק את הבאמת באמת, מה החבר שלך, מי החבר שלך, כאילו, אין קשר ביניכם בכלל, שתי רובוטים שזזים אחד עד השני, אין שום קשר ביניכם. שתי אטומים, אטום זה, אטום זז לפה, אטום זז לפה, ואתה במקרה חושב שיש ביניהם קשר רגשי. זאת אומרת, עוד פעם, אני אומר, כאילו, החלוקה שאומרת, אני מחניף לו באמת, אני אומר לו שבח אמיתי, ואני רק מחניף לו, שתיים זה לא אמת. כי ביחס למוחלט, גם שאתה אומר למישהו, כל הכבוד שהצלחת לנצח, כל הכבוד שזכית במקום ראשון, גם זה שקר. כי אם אתה תבדוק באמת באמת, אתה תגלה קודם כל שבכלל זה שהוא זכה במקום ראשון זה בכלל כישלון. אם אתה כאילו תפעיל את המוח, אתה תמצא למה הוא בכלל נכשל, למה הוא בכלל הגיע למקום האחרון. ולמה זה שהוא זכה זה בכלל אומר שהוא הפסיד. אם אתה תגלגל את זה עכשיו, זאת אומרת שאפילו לכאורה, בוא ניקח דוגמה. אם נגיד הוא באמת זכה במקום ראשון, סתם שתדה, וזה משהו. תראה, אם נגיד הוא זכה במקום שלישי, אתה תגיד לו, וואו, איזה זאת אתה שניצחת את כולם, שיקרת, הוא לא ניצח את כולם, הוא זכה במקום שלישי. לעומת זאת, אם הוא, אתה תגיד לו, וואלה, איזה זאת אתה שזכית במקום ראשון, לכאורה, הוא כאילו נתת לו שבח אמיתי. אבל מצד, עכשיו, לכאורה, הנה, הוא שיקרת אותו, הוא אומר, אתה לא תאמת, אבל אם אתה תעלה יותר ברף למעלה, גם הוא שיקרת אותו. כאילו, אם אתה תבדוק מספיק, אתה יודע שגם נגיד למישהו זכית במקום ראשון, אתה בעצם דפקת לו את החיים, גרמת לו להיות תלוי בצורה מסוימת. אני אשאר לך שתשאל איך, כי גרמת לו להיות תלוי בצורה מסוימת, כי בעצם אמרת לו שהוא יותר טוב בגלל שהוא זכה, ובעצם אתה בכלל פגעת בו, כי אם הוא טוב בגלל שהוא זכה, זה אומר שהוא לא מספיק טוב בלי לזכות.
ואז גם בעצם ביזית אותו לכל הפעמים שהוא לא זכה במקום ראשון, כמעט לכל הכבוד שזכית, הוא אומר, מה באמת, מה עם כל הפעמים שנכשלתי? ומהיבט מסוים, גם הוא שזכה במקום ראשון, למה הוא זכה במקום ראשון? כי הוא עמד בסטנדרט מסוים. עכשיו, אם הוא עמד בסטנדרט מסוים, זה גם סוג של כישלון, זה אומר שהוא הצליח, כאילו שהוא התאים את עצמו לסטנדרט מסוים, זה אומר שהוא לא ביטא את עצמך שהוא רצה, הוא היה צריך... אפשר למצוא מספיק חסרונות בזה. לכן, מה שאני אומר, שמהיבט מסוים, גם אם אתה לוקח מישהו שלא זכה, אתה אומר לו, כל הכבוד שזכית, הוא אומר לך, כן, כן, נכון, תודה רבה. אל תגיד איזה טיפש הוא, כי גם אם הוא זכה באמת, הוא אומר לך, תודה רבה, הוא גם כן טיפש. פרספקטיבה יותר גדולה, אז מה אם זכית? מה זה אומר לך? זה כאילו, זה אין איזשהו משמעות בכלל. אבל אם נחיה במקום הזה, פשוט לא נוכל להגיד שם דבר. ולכן, אתה משחק משחק, ואתה אומר, אוקיי, מהיבט מסוים אני יודע שזה לא משנה בכלל, מהיבט מסוים אני יודע שאין שום הבדל משום דבר לשום דבר, אבל בוא נשחק משחק, בוא נגיד שאני רוצה ככה, רוצה ככה, ויום אחד אתה אומר, אני הולך עם אלה שמחליפים לי, יום אחד עם אלה שמחליפים לי יותר, מחליפים לי פחות. זה משחק. קח, קח את זה. כן, מה אתה אומר? אני חושב שיש פה איזה שכל שהבן אדם מנסה לעשות לעצמו איזה מניפולציה, כמו השכל שאלה שאומרים, תעמוד מול המראה ותגיד לעצמך 100 פעם אני גדול, אז אנשים אוספים לייקים כמו שהם אוספים כסף, הם חושבים שיהיה להם מספיק מחמאות, אז... עכשיו בוא נדבר על הלייקים. בוא נדבר על הלייקים. זה נקרא חיזוק. נגיד היא רוצה שיגידו לה מספיק פעמים, את יפה, את מדהימה, כדי שתאמין... אני רק רוצה לך דבר אחד, יש אנשים שלפעמים עושים לייק למישהו, מה שהם לא יודעים, שמישהו הזה בכלל לא בודק אם עשו לייק או לא. אז הוא אומר, עשיתי לך הרבה לייקים, אבל לא ראיתי בכלל שעשיתי לייקים, לא בדקתי. אני לפעמים עושה לייקים רק כדי שבן אדם ידע שאני לפעמים כאילו מסתכל עליו, כאילו שידע שאני קיים. בסדר. אוקיי, אז מה אתה אומר לגבי הלייקים? שהבן אדם, הוא חושב, יש לו איזו הנחת יסוד, הוא חושב, אם יהיה לי מספיק, אם אני מספיק פעמים, יגידו לי, אולי אני אאמין בזה בסופו של דבר. כלומר, הוא רוצה להגיע לאיזה מקום מוחלט שהוא יודע. שזה נכנס, שזה ודאי מבחינתו. בגלל זה הוא אוסף את זה. איזה כיף, הנה אני עוד צעד בכיוון. ולמה פייסבוק, בקטע של הלייק, מעודדים את האשליה? כן, כפתור דיסלייק. אם זו לייק או כלום, אין דיסלייק. יכול להיות שמה דיסלייק זה המנפץ את המיתוס. לא, וגם אם היה דיסלייק... אחתית השקרית, אמרתי. לא, אני אומר, יכול להיות שמה כפתור דיסלייק. רק סוף. לא, בתוך הנפרדות, כן, משהו כזה. אני רואה שעשו כפתור שלא כזה ישמור. כי אם הדיסלייק יכול להיות שזה יגרום לאנשים לא להיכנס לפייסבוק, כאילו מה, משמיצים אותנו, עושים לנו רע. לא, פה כולם חברים. לא, הם רוצים שכולם חברים, כולם כאילו בעד. כאילו לקטע החיובי, לא לקטע השלילי. כן, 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 כן. בקיצור, אז זה הנחת יסוד, אני חושב שיש לבן אדם שהוא כאילו עושה. מה זה לייק? לייק פירושו אהבתי את מה שכתבת. עכשיו, מה האמת? שבאופן מוחלט, כל מה שאתה כותב הוא גם נכון. כאילו, אתה לא צריך שמישהו יאהב את זה. אבל באופן יחסי יש טוב ורע, ויש דברים נכונים ולא נכונים. טוב, הבנו את העניין? אז עכשיו אני אשאל שאלה, אז איך בכל זאת מפתחים מערכת של זוגיות או של אהבה? משקרים. נכון. ובדיוק כמו לשאול, איך חיים את החיים? איך חיים את החיים? אם אתה תצמד לאמת, אתה גם לא תלך, אתה גם לא תאכל. כמו שאמרתי, אתה פשוט תשתוק. כי אין שום סיבה לאכול, נכון, אין שום סיבה לאכול. למה? כי אתה לא בטוח שלחיות זה יותר טוב, אה? אין שום סיבה לחיות. אין שום סיבה לכלום. באופן מוחלט אין שום סיבה לכלום. אין שום הוכחה שלחיות יותר טוב מלמות, או למות...